טוב, שלום לכולם, מה שלומכם? אם הגעת לפה, אז כנראה שיש סיבה טובה. נעים מאוד, אני שי דיין, יזם, יועץ אסטרטגי ועסקי. ב-15 שנה האחרונות מוביל בעיקר מערכות ארגוניות ועסקיות, בין בהיותי שכיר, כסמנכ"ל פיתוח עסקי וכמנכ"ל חברה גדולה עד 2020. ומאז בעצם אני עוסק בכל העולם של ליווי, ייעוץ אסטרטגי ויזמות פרטית שלי, בעולמות טכנולוגיים, סאס וכדומה. אז זה קצת עליי, אבל אנחנו לא פה לדבר עליי, אנחנו פה כדי לתת את הערך המקסימלי, איך לעבוד עם הקובץ תקציב שנתתי לכם אותו, כמובן באהבה גדולה, וממני כנתינה, כדי שתהפכו להיות בעלי עסקים מדויקים יותר. אז בואו נתחיל, חברים, אוקיי? הגיליון הראשון בעצם, מחירון המוצרים, פה אנחנו מגדירים את השירותים שלנו, סלש את המוצרים שלנו. כפי שאתם רואים, בחלק הזה, בעמודה הכי ימינית, יש פה את המוצר ואת השירות, זאת אומרת, שם המוצר, שם השירות, ומחיר המחירה של המוצר, לא כולל מע"מ כמובן, חברים, בכלל באופן כללי, בכל הנושא של בניית דוחות כספיים, רווח הפסד, המע"מ הוא לא נכנס כפקטור, הוא סכום אפס, כמובן שהוא חשוב לנו לכל הנושא של תזרים מזומנים, כי אנחנו גם משלמים כולל מע"מ, כסף בחשבון, כסף חי, כסף שזז, וגם מקבלים הכנסות כולל מע"מ, אבל זה בגיליון תזרים, שתכף אנחנו נדבר עליו בהמשך כמובן, אוקיי? עכשיו, כדי להתחיל באמת את הפעילות עם הקובץ, קודם כל הדבר הכי חשוב זה שתדעו ותבינו מה המוצרים שלכם, מה השיום שלהם, מהמקום של השם שלהם, בסדר? בין אם זה אתה מוכר קורס דיגיטלי, או בין אם אתה מוכר חבילת ייעוץ, או שירות מסוים, זה יכול להיות בעולמות מאוד מגוונים. כל אחד, אני יוצא מנקודת הנחה שצריך להכיר את המוצרים ואת השירותים שלו, וכמובן לשים את המחיר שאתם מוכרים אותו ללקוח, לא כולל מע"מ, אוקיי? ברגע שאנחנו מסיימים להגדיר את המחירים ואת השירותים שלנו, מה שאתם רואים פה בקוביות האלה, זה נקרא עץ מוצר. למי זה רלוונטי ולמי זה לא רלוונטי. בדרך כלל, אם אתה או את עוסקים בעולמות של מחירת שירותים, ובעצם העלויות הישירות היחידות שיש לכם על המוצר, סלש השירות, זה הזמן שלכם והידע שלכם, אז הקוביות האלה לא רלוונטיות אליכם. הן רלוונטיות למי שיש לו עלות מחר, בשפה המקצועית, עלות ישירה על המוצר. אני אתן דוגמה הכי קלאסית, ענף המזון. אם הייתי עכשיו בעלים של עסק מזון, והייתי רושם פה לצורך העניין, באחד מהמוצרים שלי, בגט שניצל, אוקיי? אז הייתי מכניס את הבגט שניצל, רושם את המחיר מחירה שלו, לא כולל מע"מ, ובעץ מוצר הייתי מפרק את העלויות של הבגט, עלויות המחר. מה זה עלויות המחר? בעולמות המזון זה נקרא food cost, זאת אומרת כל מה שמכיל את העלות הגולמית והישירה על המוצר, הבגט, החזה עוף והשניצל, השניצל עצמו מן הסתם, הרטבים שבפנים, הירקות שבפנים, האריזה, אוקיי? זה רגע דיברנו על ענף המזון, אני אתן עוד דוגמה של שימוש בטבלאות עצי מוצר, ולמה זה קריטי לעולמות שמנהלים מלאי ומוצרים גולמיים, אנחנו יכולים גם להמשיג את זה לעסק לצורך העניין שמוכר אופניים. אז אני רושם פה לצורך העניין את השם של המוצר, של הסוג של האופניים, אני רושם את המחיר מחירה ללקוח לא כולל מע"מ, ובעלות הגולמית מן הסתם אני ארשום כמה לי כבעל עסק עלו האופניים האלה. זאת אומרת, כל העלות הישירה, אז אם לצורך העניין אני מוכר את האופניים ב1,000 שקלים,
והם עלו לי מהספק 700 שקלים, אז בעלות של העץ מוצר עצמו, אני ארשום את העלות הישירה שעלה לי המוצר, זה נקרא חבר'ה עלות גולמית, אוקיי? ובסופו של דבר זה באמת רלוונטי למי שיש לו רק עלויות ישירות על המוצר ועל השירות. אני אתן גם דוגמה מעולמות של שירות, בסדר? נגיד ואתם מוכרים איזה קורס מסוים או איזה סדנה מסוימת, ואתם מוכרים אותה את הסדנה הזאת לצורך העניין ב-2,000 שקל, אוקיי? אבל אתם, כבעלים של העסק, יש לכם עלות לסדנה של מלווה חיצוני שאתם מעסיקים לסדנה, והוא עולה לכם פר בן אדם, פר סדנה, הוא עולה לכם 500 שקלים. אותו אני אכניס פה בעץ מוצר בעלות הישירה, כי אני יודע שפר עלות, פר מחיר המחירה של השירות או המוצר שלי, אני יודע בוודאות שעל כל יחידה כזאת, יש לי עלות ישירה של קבלן משנה חיצוני, לצורך העניין זה כרגע מישהו חיצוני שמלווה חלק מתהליך הסדנה הזאת, זאת אומרת הוא מהווה את העלות הישירה בחלק מסוים, ואני אשתול אותו בעץ מוצר. אוקיי, אני מקווה שהסברתי את עצמי טוב בחלק הזה. כמובן חברים, מי שלא מבין, מי שיש לו שאלות, יש לכם בגיליון הראשון של הקובץ, גישה ישירה לוואטסאפ שלי, אתם יכולים ומוזמנים, יותר ממוזמנים להפנות אליי שאלות, להתייעץ, בכיף, באהבה, אני משתדל לחזור לכולם. אז זה בעצם דיברנו על השלב הראשון, על הגיליון הראשון של מחירון מוצרים, שפה אנחנו חייבים להגדיר את כל השירותים וכל המוצרים שיש לנו בעסק, וכמובן את המחיר שאנחנו מוכרים ללקוח, ומי שרלוונטי לו מעולמות של מלאי, עלויות ישירות, עלויות גולמיות, כמובן לבנות לכל מוצר את העלות הישירה, את העץ מוצר שלו. דרך אגב, עוד דיוק קטן, כמו שאתם רואים פה רשום מוצר 1, 2, 3, ברגע שאתם משנים את השם של המוצר, פה בטבלה בצד ימין, הוא אוטומטית יסתנכרן עם הטבלה של העץ מוצר, כביכול העלויות הגולמיות, בסדר? יאללה, בואו נעבור הלאה. אנחנו עוברים לגיליון הבא שלנו. הגיליון הבא שלנו בעצם זה גיליון של עלויות שכר, אוקיי? עלויות שכר זה משהו מאוד מאוד חשוב, וזה מתחלק לשניים. בחלק הראשון בעצם אנחנו רואים עובדים חודשיים. מה זה עובדים חודשיים מבחינתי? זה עובדים שיושבים על שכר גלובלי, אוקיי? שאתם יודעים שזה השכר שלהם כל חודש. אני רגע לא מדבר על בונוסים ועמלות, יש פה גם, כמו שאתם רואים פה, יש פה עמודה בשכר של עמלות, תכף אני אגע בזה, אבל שלב ראשון זה להכניס את השם של העובד. לדוגמה, יש לי עובד שקוראים לו סמי, השכר החודשי שלו זה 10,000 שקל, אני גם מאוד ממליץ דרך אגב, לרשום את השם של העובד, ובסוגריים את התפקיד שלו. לדוגמה, סמי הוא מנהל שירות. אוקיי? אז סמי מנהל שירות, השכר החודשי שלו הגלובלי זה 10,000 שקל, ופה, כמו שאתם רואים, יש פה מקדם. מה זה המקדם הזה? ובואו נדבר על זה רגע למשך דקה, כי זה חשוב. המקדם הזה בעצם של ה-1.3, הוא בא לשקף לנו את עלות המעביד. אני מאמין שרובכם יודעים, ואם לא, אז בואו נלמד את זה רגע. עלות מעביד זה בעצם העלויות שהן מעבר לשכר הברוטו, שבעלויות האלה ישבו לנו הפנסיות, ההפרשות, הקרן השתלמות, ביטוח לאומי, ובעצם כל העלויות שאנחנו כמעסיקים נושאים על העובד, על שכר הברוטו שלו. בדרך כלל, בממוצע, עלות המעביד נע בין 20% ל-40% בוורטיקלים, בתחומים מסוימים, בהייטק לצורך העניין, עלות המעביד היא יותר גבוהה. אני לקחתי פה עלות מעביד ממוצעת של 30%, ואני חושב שהיא אמורה לסגור את רוב התחומים ורוב המעסיקים, וגם אם העלות מעביד שלכם ספציפית היא יותר נמוכה, עדיף תמיד לקחת מקדם סטיית תקן טיפה יותר גבוה,
אז אני לא הייתי נוגע בזה. אם אתם יודעים בוודאות מה העלות המעביד שלכם בחברה, אז מה שאתם יכולים לעשות זה לגשת לקובץ, ולשנות את זה מ-1.3, שבעצם משקף 30%, ל-1.25 לצורך העניין, ובאופן אוטומטי אתם תראו שעלות המעביד, סך הכל עלות השכר ירדה, אוקיי? אוקיי, זה לגבי העניין הזה. בואו נסדר את זה רגע. אוקיי. כנ"ל לגבי שאר העובדים, בסדר? נתתי פה דוגמה רגע של עובד אחד. אתם צריכים להכניס תחת הקטגוריה הזאת את כל העובדים הקבועים שלכם, אוקיי? להכניס רק את השכר ברוטו, ובאופן אוטומטי אתם תראו שזה ימשוך כולל עלות המעביד. בחלק הזה זה נושא של עמלות. אם אתם יודעים שיש לעובד הזה עמלות קבועות או הוצאות נוספות, אתם יכולים להכניס את זה כאן, כמו שאתם רואים, בכסף, לא באחוזים כמו המקדם, אלא בכסף. אם יש לו בונוס חודשי, אם יש לו עמלה חודשית, רצוי להכניס את זה בעמודה הזאת. החלק התחתון הוא חלק שהוא בנוי לעובדים שעתיים, אוקיי? לדוגמה, אם יש לי עכשיו עובד, בואו נגדיר אותו, סתם דוגמה, אלי, סוגריים, איש פיתוח, אוקיי? והוא מקבל, סתם דוגמה, 75 שקל לשעה, אוקיי? גם פה אני שם מקדם של 1.25 או 1.3, כל עוד הוא בתלוש שכר, חברים, בסדר? תכף אני אסביר למה אני אומר כל עוד הוא בתלוש שכר, ואת מספר השעות החודשי שהוא עובד, אוקיי? אם הוא עובד 100 שעות, אז אני מכניס 100 שעות, ושוב, גם פה באופן אוטומטי, הוא ייקח את העלות שכר, ויעביר אותה לחלק הזה. איפה אנחנו לא שמים מקדם בטבלה הזאת, ואיך אפשר להשתמש בה לא רק לעובדים שכירים? לדוגמה, אם יש לכם עובדים בחשבונית, אוקיי? אותו דבר, אתם מכניסים אותם פה, זה יכול להיות קבלני משנה, זה יכול להיות אנשים שעובדים אצלכם באוטסורסינג, בחשבונית, אתם מכניסים את שם העובד, את השכר לשעה שסגרתם איתו, בין אם הוא פרילנסר או לא משנה, ואת כמות השעות שהוא עובד בחודש. אם סגרתם איתו סכום מסוים, אז אתם יכולים לרשום לצורך העניין את הסכום שלו, לדוגמה, אני אתן רגע דוגמה כי זה חשוב, ניסן, מקבל, הוא עובד איתי בחשבונית ב5,000 שקל בחודש, ופה בשעות אני לא אשים את כמות השעות, כי הוא לא עובד איתי שעתי, הוא עובד איתי מחיר פיקס, אני ארשום 1, ובאופן אוטומטי הוא ימיר לי את זה לעלות שלו, לשכר שלו, אוקיי? אני מקווה שהבנו עד כאן, כמובן, עוד פעם חברים, מי שיש לו שאלות, מי שלא סגור על עצמו, מי שהסרטון לא מספיק ברור, אתם יכולים לגשת לגיליון ההסבר, אוקיי? אני שתלתי פה לינק לוואטסאפ, ואתם מוזמנים לפנות אליי באהבה. אז הבנו שהגיליון של עלויות שכר זה בעצם להגדיר ולשים את כל הנתונים של העובדים שלנו. דרך אגב, אם אתם לא יודעים בדיוק את העלויות מעביד, הדבר הכי טוב שאני מציע לעשות, זה לדבר עם הרואה חשבון שלכם, לבקש ממנו להנפיק לכם דוח מחלקת שכר, כולל עלות מעביד, ושם אתם תוכלו לראות בדיוק מה העלות מעביד שלכם, על אותו ברוטו של עובד שאתם מעסיקים. זה חשוב גם מאוד שתשלטו בנתונים ותשלטו במספרים, בסדר? בסוף עסק מנהלים במספרים ולא בתיאוריות ולא בסיפורים. מספרים הם המצפן שלנו, וחשוב כבעלי עסקים שנהיה מחוברים מאוד למספרים שלנו. אוקיי, ממשיכים. סיימנו עם הנושא של עלויות שכר, אנחנו עוברים לגיליון מאוד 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 חשוב,
ופה אני צריך שתהיו מסונכרנים ומחוברים אליי, בסדר? גיליון ההוצאות בעצם מתחיל בחלק הזה, כמו שאתם רואים, זה בעצם סוג של שיקוף של הגיליון הקודם, שהוא מתחיל בעצם במה שהגדרנו בגיליון השכר. עכשיו, הדרך היחידה של גיליון השכר להפוך להיות אקטיבי ולהמיר את הנתונים, אנחנו חייבים, אבל חייבים לעמוד על השורה של אותו עובד, וכדי להכתב את העלות שלו, אוקיי? כי בסוף הגיליון הזה הוא גיליון עם מלא נוסחאות, שמתרכז לגיליון אחד שנקרא P&L, שאנחנו נגיע אליו בהמשך, אבל בשביל להכתב את הנתונים שאני הכנסתי בגיליון של עלויות שכר, אני הופך את ה-0 ל-1. ברגע שאני הופך את ה-0 ל-1, אוקיי? אתם יכולים לראות פה למטה, שהסכום שהגדרנו, כולל העלות מעביד, בעצם הופיע לנו פה. כל עוד אנחנו לא נלחץ פה את הספרה 1, זה לא ייכנס לפעולה. אז בשביל שזה יקרה, אנחנו צריכים להכתב את התא הזה, ולהפוך אותו מ-0 ל-1. דרך אגב, אתם יכולים גם לרשום 2. מה הרציונל? זה שאם יש לכם תפקיד מסוים, אבל יש מהתפקיד הזה 2, אז פשוט במקום 1, אתם רושמים 2, אוקיי? אני תמיד בעד לרשום את שם העובד, ואת השיום שלו ואת התפקיד שלו, ולפתוח עוד שורה מאשר לעשות מכפלות. אז הבנו שצריך לרשום פה 1 כדי שזה ייכנס לפעולה, ואם אנחנו רוצים למשוך את זה לכל השנה, אז ורצוי שכך, כי אנחנו בונים פה בעצם תקציב ותחזית שנתית, אנחנו נעמוד על ה-1, ברגע שיופיע לנו הפלוס, אנחנו נמתח אותו עד הסוף. וכמו שאתם רואים, כל הסכום הוא כתב לאורך כל השנה. אוקיי? וכמובן, הלאה והלאה, דרך אגב, עוד משהו חשוב. הגיליון הזה של הוצאות, אתם רואים, סמי מנהל שירות, אתם לא צריכים לרשום את זה, זה מושך באופן אוטומטי את השם, ברגע שאתם מגדירים אותו בגיליון השכר, בעלויות שכר, ברגע שאתם מגדירים פה את כל השמות, באופן אוטומטי, בגיליון הוצאות, אתם תראו את השמות גם פה. אז לא לגעת פה בעמודות האלה, כי זה עמודות שיש עליהן נוסחה, והן מושכות את הדברים באופן אוטומטי. המקום היחידי שאתם צריכים למלא את הנתונים, זה אך ורק בשדות האלה, אוקיי? בזה אנחנו לא נוגעים. חשוב מאוד. בואו נמשיך. ברגע שסיימנו פה ברובליקה של עובדים חודשיים, בעצם אני קורא לזה לחשמל את התאים ולהפוך אותה מ-0 ל-1, אנחנו ממשיכים הלאה לעובדים החודשיים באותו עיקרון. אתם רואים פה עובדים שעתיים, זוכרים שהכנסנו בעצם פה את אלי, תחת העובדים השעתיים, בגיליון הוצאות, אמרנו שזה השיקוף שלנו, אנחנו נעמוד שוב על רובליקת ה-0 בתא ובשורה של אלי, ונרשום 1, ברגע שנרשום 1, כמו שאתם רואים, הוא משך את כל העלות של אלי, וכמו בחלק הקודם, אנחנו נכתב את זה עד סוף השנה, ובאופן אוטומטי, כל העלות שכר של אלי תומר גם. אז אני מקווה שהבנו את החלק הזה, וכמה הוא קריטי, כי בלי שנעדכן בעצם את ה-0 ל-1, זה לא יתעדכן ברמה הכללית של התקציב, ויהיה לנו חוסר בעלות מאוד מאוד קריטית, שתספק לנו תמונת מצב פשוט לא אמיתית, ואנחנו לא רוצים להיות במקום הזה, אנחנו רוצים תמונת מצב מדויקת, אמיתית, וקרובה למציאות ככל הניתן. מזכיר לכם שאנחנו עובדים פה עם מספרים, האקסל סופג הכל, אז צריך לשים לב שאנחנו ברובליקות הנכונות. אנחנו ממשיכים, חברים.
ברגע שסיימנו להכתב את טבלאות השכר והעובדים שלנו, כמו שהסברתי, אנחנו עוברים הלאה. פה אתם יכולים לראות דרך אגב את הסך הכל עלויות שכר בחודש לכל העובדים, בסדר? זה סוכם לנו גם את העובדים השעתיים וגם את העובדים הגלובליים מן הסתם, וזה מסתכם לסיכום של הוצאות שכר. אוקיי. הוצאות כלליות, חברים. הוצאות כלליות לרוב זה מתחבר עם הוצאות קבועות, אוקיי? זה נתונים שאתם חייבים לדקלם אותם, אוקיי? זה הבסיס שלנו. כמו שאתם רואים, הבייסיק, שכר דירה, בין אם אתם שוכרים משרד כזה או אחר, בין אם אתם עובדים מהבית, אם אתם עובדים מהבית זה סיפור אחר, אין בעיה, אתם יכולים לרשום את השכר דירה על סכום 0, וחשמל ארנונה, אתם מזדקים, גם אם אתם עובדים בבית, אתם מזדקים על חלק יחסי מול הרואה חשבון, אז אני לא חושב שהייתי מכניס פה את החשמל ואת הארנונה של הבית, כי זה פחות רלוונטי. אז בגיליון הזה בעצם אנחנו רואים שכר דירה, חשמל ארנונה, טלפוניה, ביטוחים, רואה חשבון והנהלת חשבונות, אינטרנט, תוכנות ומינויים, החזקה, עמלות אשראי, ציוד, מחשוב, ציוד משרדי, אגרות, ייעוץ עסקי או כל ייעוץ שאתם לוקחים, ומשהו מאוד מאוד חשוב, כל החלק הזה ניתן לשינוי על ידכם. זאת אומרת שזה לא טאבו, בסדר? אם יש פה אחד מהקטגוריות שלא רלוונטי אליכם, אתם מוזמנים למחוק ולהכניס פרמטר שהוא רלוונטי אליכם, אוקיי? תוכנות ומינויים, עדיף שתכניסו את הסך הכל, פחות רצוי לפרט עכשיו שורה, כי זה יעמיס לכם על הקובץ, אתם יכולים, אין שום בעיה, אפשר גם, מי שקצת יש לו ידע בסיסי באקסל, אפשר לפתוח פה עוד שורות, אוקיי? להוסיף עוד שורות מלמטה, ולהוסיף עוד הוצאות, רק אם אתם באמת צריכים, ויש לכם פרמטרים שהתבנית הזאת לא הספיקה, אתם מוזמנים לפתוח, לשים לב רק שאתם לא דורסים פה נוסחאות, בסדר? בחלק הזה, זה מאוד חשוב. אוקיי, בואו נמשיך. אז אחרי שמילינו את השכר דירה ואת שאר ההוצאות, אני אעשה לכם דוגמה אחת לצורך העניין, מילינו שכר דירה 2,500 שקל בחודש, חשמל וארנונה 400, בסדר? אני רץ איתכם רגע שתבינו את הרציונל, בסדר? מספרים באמת רנדומליים, אוקיי? והלאה, ביטוח עסק, אוקיי, רואה חשבון, אינטרנט, וכדומה, חברים, הבנתם את הרציונל, אתם ממלאים את החודש הראשון, את כל הנתונים, מסמנים את כל התאים האלה, בלי הסך הכל, בסדר? אני חוזר שוב, מסמנים מהשכר דירה עד הבלת"מים, מסמנים, אתם רואים פה את הנקודה הזאת, אוקיי? אתם רואים את הנקודה הזאת? אתם עומדים על זה, מחכים שהפלוס הזה יופיע, וגוררים עד סוף שנה, לשים לב שעוצרים באפס, ולא דורסים את הסך הכל, אוקיי? זה הסך הכל. לא דורסים את זה. זאת אומרת, למתוח מפה עד לפה. אוקיי. מילינו את זה, סיימנו את החלק הזה, אנחנו מעודקים, אנחנו יודעים מה העלויות שלנו, אנחנו עוברים להוצאות מחירה ושיווק. דומיינים, אחסון אתרים, כל הנושא של שיווק, קידום אורגני, קידום ממומן בסושיאל, חברת הדיגיטל שאתם שוכרים, ואתם משלמים לה את הריטיינר החודשי, גרפיקה, כל מה שקשור להוצאות מחירה ושיווק,
כמו פה, אוקיי? אתם יכולים לשנות את השמות בהתאם לצורך שלכם. אתם לא חייבים להישאר עם השמות האלה, כל אחד, מה שנכון לו, מה שמתאים לו, סליחה. העיקר, שתמלאו את הנתונים בצורה נכונה, יסודית ומדויקת. בואו נמשיך. הוצאות, מימון וריביות ועמלות, אוקיי? ספציפית פה רשום הוצאות יבוא, זה פחות רלוונטי, אפשר לרשום פה את כמות ההלוואות, בין אם יש 1, 2 או 3, את ההחזר החודשי שלה, ולמלא ריביות. מה זה ריביות? זה לא ריביות על ההלוואות, כי אם אתה תכניס או תכניסי פה את ההלוואה החודשית שאת מחזירה, לרוב ההלוואה החודשית מגולם בה גם הקרן וגם הריבית. מה זה פה שורת הריביות? שורת הריביות זה הבנקים שלכם. זה הריביות שאתם משלמים, זה העמלות שאתם משלמים, זה ריביות על המינוס וכו' וכו'. לרוב הכל כתוב לכם בבנק, אתם יכולים לראות פחות או יותר את כמות הריביות החודשית שאתם משלמים, פשוט תזינו אותם בשורה של הריביות, אוקיי? הוצאות מיסים וגמל ללא מע"מ, פחות רלוונטי, בסדר? לא למלא, לא להתייחס כרגע לשורה הזאת. אנחנו רוצים לראות את הרווח הפסד בצורה נקייה לפני מס. אפשר למלא פה לצורך העניין, אם אתם יודעים את הנתונים שלכם בצורה מדויקת, אפשר למלא אותם, בסוף זה יתקזז בגיליון ה-P&L שלנו, אוקיי? זה סך הכל ההוצאות החודשיות, אחרי שמילינו את הכל, ברגע שמילינו והידקנו את כל הנתונים פה, אנחנו יכולים לעבור לשלב הבא. השלב הבא הוא לא פחות קריטי, וזה בעצם גיליון ההכנסות, אוקיי? מה זאת אומרת גיליון הכנסות ואיך אני נכנס אליו? אז קודם כל, חשוב שנבין שמה שרלוונטי לנו זה רק החלק הזה, אוקיי? רק החלק הראשון של תחזית היעדים, ואנחנו לא נוגעים בתחזית ההכנסות. תכף אני אסביר גם למה, אוקיי? שאנחנו עומדים פה בגיליון ההכנסות על ינואר לצורך העניין, ועל המוצר הראשון, ואני אראה לכם רגע, אני חוזר רגע לגיליון של מחירון מוצרים, כי בסוף גם העמודה הזאת, כמו שאתם רואים פה, היא מושכת את השם של השירות או של המוצר, מהעמודה הראשונה שדיברנו עליה, שזה בעצם עמודת השירותים והמוצרים שלנו. אני לא הכנסתי פה דוגמה בלייב, אבל בואו נעשה דבר כזה. נגיד ויש לנו מוצר שנקרא תוכנית ליווי פרימיום, ואנחנו מוכרים אותה לצורך העניין ב-7,000 שקל פלוס מע"מ, אוקיי? ברגע שאני אבוא לגיליון ההכנסות, כמו שאתם רואים, המוצר ששיימתי ונתתי לו את השם, הוא נמשך מגיליון של מוצרים ושירותים, והוא מופיע לי פה. כדי להפוך את שורת ההכנסה לכסף מוחשי, אוקיי? מה שאני צריך לעשות, אני צריך להכניס את כמות היחידות שמכרתי באותו חודש, או לחלופין, ביעד שאני רוצה למכור בחודשים הבאים. לדוגמה, אם הגדרתי במחירון המוצרים שיש לי מוצר פרימיום שנקרא תוכנית ליווי או סדנת ליווי פרימיום ב-7,000 שקל, ואני בינואר רוצה למכור ממנה 10 יחידות, אני ארשום פה 10 יחידות, אוקיי? מה שיקרה זה שה10 שהגדרתי פה, יומרו פה למטה לכסף, אוקיי? לכסף. אנחנו לא נוגעים בחלק הזה, כל החלק התחתון, יש פה מלא נוסחאות, אנחנו לא נוגעים, זה לא מעניין אותנו, בסדר? הדבר היחידי שמעניין אותנו בקובץ בגיליון ההכנסות, זה רק החלק העליון של תחזית יעדים,
שכל המוצרים שלנו יופיעו פה, אוקיי? דרך אגב, אני פתחתי יחסית הרבה שירותים ומוצרים, מי שחסר לו מוזמן לשלוח אליי הודעה, אני אעזור לו להוסיף עוד עמודות, אם הוא יודע לעשות את זה לבד מעולה, אם לא, אתם מוזמנים לפנות אליי, בכיף אני אעזור. אז הגדרנו פה 10 יחידות בתוכנית ליווי פרימיום, אמרנו שה10 מומר פה לכסף, אנחנו יכולים לראות את זה, כן תסתכלו ותבדקו שזה מומר ושהנוסחה עובדת ושהכל בסדר, אבל לא לגעת בשום פנים ואופן באזורים האלה, זה הכל נוסחאות, אוקיי? אוקיי, משום מה פה, אתם רואים, יש פה מספר, תבדקו שהטבלה נקייה, בסדר? לפעמים זולגים פה מספרים, שאולי בטעות תלחצו, בסדר? תמיד תבדקו, תהיו ערניים, בכלל תכלל, שאתם עובדים עם מספרים, שאתם עובדים עם כסף, חבר'ה, פוקוס, פוקוס ופוקוס, בסדר? זה לא צחוק, שאנחנו מתכננים את הכסף, שאנחנו מתכננים מספרים, הפעולות הן סופר קריטיות, כל שינוי פה, כל מדד כזה יכול להשפיע על האחר, שתדלו להיות בפוקוס, זיזו הצידה טלפונים, שתדלו שאנשים לא יפריעו לכם, שריינו, סגירו לכם את השעה, שעתיים, בלי הפרעות, שעובדים על כסף, שעובדים על מספרים, צריך ריכוז. אוקיי, אני ממשיך הלאה, חבר'ה. מיליתי פה בינואר 10 יחידות של תוכנית הליווי שלנו. מה קורה בפברואר? עכשיו תראו, חבר'ה, האקסל סופג הכל. אוקיי? בסוף אתם צריכים לשים לעצמכם יעד ריאלי. אתם יכולים לבוא ולהגיד, לצורך העניין, אני מכרתי 10 בינואר, בפברואר אני רוצה למכור 15, במרץ אני רוצה למכור 20, והלאה והלאה והלאה, ואז אני אמלא את זה בעצם מינואר עד סוף השנה. אוקיי? דרך אגב, ספציפית אתם רואים פה ינואר 2025, אנחנו כבר ב-2026, הקובץ פה לא מעודכן מבחינת השנה, לא לדאוג, הקובץ שאתם עובדים עליו עכשיו הוא כבר מעודכן, פשוט שאני צילמתי לכם את סרטון ההסברה, עבדתי על קובץ ישן קצת, אז לא לדאוג. אז אמרנו שבעצם אנחנו מגדירים את היעד הכמותי, את היעד הכמותי של אותו מוצר, של אותו שירות שאנחנו רוצים למכור, הלאה והלאה והלאה, ומחליטים גם על יעד הגידול. אוקיי, בגלל זה נקרא תקציב סלש תחזית של שירותים, של מוצרים שאנחנו רוצים לפגוע בה ברמה השנתית, הרבעונית וכמובן החודשית, וכמובן השבועית והיומית, כי בסוף אנחנו צריכים למדוד את עצמנו ברמה יומית, שבועית, חודשית, רבעונית ושנתית. ככה עובדים הגדולים, ואנחנו צריכים להבין שאין דבר כזה עסק קטן, אין דבר כזה שירות קטן, יש תודעה שהיא לא מספיק מפותחת, וההמלצה שלי אליכם בכלל, זה שתעבדו על מיינדסט של עסק גדול. ככל שאתם תתנהגו לעסק שלכם בתודעה של עסקים גדולים, של איך הגדולים עובדים, ככה אתם תבססו, תכינו את העסק וגם את עצמכם לבסיס חזק לצמיחה וגדילה, כי יש לכם שליטה במספרים, יש לכם שיטת עבודה, אתם יודעים איך ניגשים לבניית תקציב, אתם יודעים איך ניגשים בכלל לפיתוח שירות, פיתוח מוצר, וזה מתחיל באמת בתכנון הכסף, תכנון היעדים, זה הסיבה גם שאני מנגיש לכם את הקובץ הזה, וזה מאוד חשוב. אוקיי, בואו נמשיך. אנחנו בעצם סיימנו להגדיר את גיליון ההכנסות, כפי שהראיתי לכם, ואנחנו עוברים ל-P&L. ב-P&L שלנו בעצם אנחנו נראה כמה דברים מרכזיים. אוקיי? דרך אגב, P&L, מי שלא יודע, Profit and Loss, רווח הפסד. אוקיי? רווח הפסד, בעצם אחרי שהזנו בכל הגיליונות את הנתונים שלנו,
בואו נגדיל לכם טיפה את המסך, שתראו את זה טיפה יותר טוב, מעולה. ברגע שהגדרנו בכל הגיליונות את הנתונים שלנו במחירון מוצרים, את השירותים, את המוצרים, במידה ויש לנו היצע מוצר, אז הכנסנו גם את העלות הגולמית פר מוצר, פר שירות, כמו שהסברתי לכם, והכנסנו את עלויות השכר, והכנסנו את ההוצאות הקבועות שלנו, אתם זוכרים שדיברנו מקודם, הוצאות קבועות, שכר דירה, ביטוחים, רואי חשבון, הוצאות משתנות כגון עלויות שיווק, מחירה, חברות דיגיטל, פרסום וכדומה, והכתבנו כמובן את העובדים שלנו, כמו שהראיתי לכם מ-0 ל-1. בגיליון ה-P&L, בגיליון הרווח הפסד, כל חודש סוכם את הנתונים שהגדרנו. כמו שאתם רואים פה, הכנסות 70,000, למה? כי הגדרנו 10 חתיכות של מוצר פרימיום שאנחנו מוכרים ב7,000 שקל, הרווח הגולמי שלנו פה הוא 70,000, כי לא הכנסנו עלות גולמית ישירה, אמנם יש לנו עלויות שכר, בסדר? זה בעצם הזמן עבודה שלי, ויש לנו פה רווח תפעולי, הוצאות מימון 0, כי לא הכנסנו הלוואות, אם היה לנו הלוואות, אז מן הסתם זה גם היה יורד מהרובליקה הזאת, ורווח הפסד לפני מס. הרווח ההפסד נקי שלנו פה הוא 44,900, כמובן שזה לא בדיוק רווח הפסד נקי, כי יש לנו פה הוצאות מיסוי וגמל, אמרתי, מי שיש לו את הנתונים של המס שהוא משלם, בין אם זה מקדמות למס הכנסה, מקדמות לביטוח לאומי, ובין אם זה מס חברות, אז מאוד מאוד חשוב שתגדירו את זה בגיליון ההוצאות איפה שהראיתי לכם. עצרנו בעצם בגיליון של ה-P&L. אני שוב חוזר, גיליון הרווח הפסד מסכם את כל הנתונים שהזנו בגיליונות הקודמים. מהמוצרים עד עלויות השכר, וכמובן ההוצאות שלנו, כתוב הוצאות השכר של העובדים, כמו שציינתי, הוצאות גבוהות, הוצאות משתנות, שיווק, מחירה, הלוואות וכדומה, הכל מתרכז לגיליון P&L. מאוד מאוד חשוב שנשים לב שכל הנתונים שלנו בגיליונות הקודמים מדויקים, ויתרה מזאת גם הם בעצם על כל השנה, מינואר עד דצמבר. אם אנחנו רוצים לראות באמת תוצאה משמעותית, ובעצם ללכת לסוף הגיליון, לראות את הסך הכל, ספציפית פה זה לא מלא, אוקיי? ברגע שאתם תמלאו את כל הנתונים בכל החודשים, אז אנחנו נראה פה גם את הרווח הפסד הצפוי בכל חודש, ומן הסתם גם את התוצאה השנתית, שאליה אנחנו רוצים לכוון מבחינה תקציבית ומבחינת תחזית. חברים, אנחנו יכולים לתכנן את הרווח, אנחנו צריכים לתכנן את הרווח, אנחנו צריכים לתכנן את היעדים. הצלחה מתחילה בהגדרה, ואם לא נגדיר את היעדים ואת המספרים, ולא נחיה אותם, ולא נשים אותם מול העיניים, אין שום דרך בעולם שנוכל לממש תוכנית עבודה. אתם יכולים לראות את הקובץ הזה כמפת דרכים, כדי להשיג את היעדים העסקיים, את היעדים הכספיים שלכם. ברגע שבונים תחזית תקציבית ריאלית, שאפשר לפגוע בה, מהרגע הזה בעצם גוזרים את כל התוכנית העבודה ברמה היומית, השבועית, החודשית, מה צריך לעשות, איך צריך לעשות, איזה פעולות, מי צריך לעשות את הפעולות. כמובן שזה כבר לסרטון אחר, אבל חשוב לי קודם כל שתבינו איך עובדים עם הקובץ הזה, למה זה חשוב, למה אנחנו צריכים להסתכל על המספרים של העסק מול העיניים, בשביל להבין איפה אנחנו יכולים להיות פרודוקטיביים יותר, איפה אנחנו יכולים לשפר רווחיות, מה המרכזי רווח שלנו בעצם בכל שירות, בכל מוצר. חבר'ה, זה לא nice to have, זה must to have, בסדר? טוב, אני רוצה רגע לסיים עם הגיליון האחרון שלנו, שזה בעצם גיליון תזרים מזומנים. אני רגע אדבר על זה בקצרה, אוקיי? מה שאנחנו רואים פה,
זה בעצם תזרים מזומנים. מה ההבדל בין מה שראינו בקובץ ה-P&L, שבעצם הוא מראה לנו פה את הרווח החודשי, את המחזור החודשי, את ההכנסות, בעצם אנחנו רואים פה את הכסף, אנחנו רואים פה את הנתונים ואת הביצועים של החודש, אבל לאו דווקא מה שמופיע לנו כאן, לצורך העניין, בשורת הרווח או בשורת ההכנסות, לצורך העניין, זה מה שישתקף לנו בבנק. למה זה לא נכון? זה מאוד מאוד תלוי בהסכמי התשלומים שלכם עם לקוחות. יש לקוחות שמשלמים על בסיס מזומן, יש לקוחות שמשלמים על בסיס שוטף, וצריך לדעת להפריד בין המחירות לבין הכניסה של הכסף לבנק, אוקיי? בשביל זה אנחנו בעצם מנהלים תזרים מזומנים. מתי הכסף פוגש את הבנק? אני אתן לכם רגע דוגמה, לצורך העניין, אם היו לי מחירות של 70,000 שקל בינואר, אוקיי? אז יכול להיות שאת הכסף עצמו אני אראה רק בתחילת פברואר, או באמצע פברואר. אז כשאני בונה תחזית, השלב האחרון שאני צריך בשביל להדק אותה, זה לבנות גם את התזרים. לדוגמה, אם באמת היו לי מחירות של 70,000 שקל בינואר, אז יכול להיות שאני אראה את הכסף שנכנס רק בפברואר. עכשיו גם איך הכסף נכנס? יכול להיות שהוא נכנס באשראי, יכול להיות שהוא נכנס בהעברות בנקאיות, יכול להיות שהוא מגיע דרך אפליקציות תשלומים כאלה ואחרות. כל כניסת כסף כזאת יש לה משמעויות אחרות, תאריכים אחרים, מאוד מאוד תלוי בהסכמי סחר שאתם סוגרים, בהסכמים עם הלקוחות, ואנחנו צריכים לעדכן במדויק מתי הכסף נכנס. אז אפשר להסתכל על הקובץ, על הגיליון הזה, כמפת הכסף, מתי הוא נכנס, מתי הוא יוצא, כנ"ל לגבי תשלומים, בין אם זה לרשויות, בין אם זה לבעלים, שכר, בין אם זה להוצאות ספקים, אז בחלק הזה בעצם אנחנו נמלא את הכסף, לצורך העניין מכרנו בינואר, לא ראינו את הכסף בינואר, אבל ראינו אותו בפברואר, אז אנחנו נכניס פה 70,000 לצורך העניין. מאוד רצוי שזה יהיה הגיוני, זאת אומרת, אם ב-70,000 האלה לצורך העניין שסלקתם, אז 50,000 באשראי ועוד 20,000 בעברות בנקאיות, אז לעדכן את המספר האמיתי, זאת אומרת, לעדכן פה 50,000 ולעדכן פה 20,000, אוקיי, בעברות בנקאיות, או באפליקציות תשלום, אבל להשתדל לחלק את זה בצורה שהיא כמה שיותר קרובה למציאות, אוקיי? זה די פשוט, אוקיי, בסדר חברים, אתם תראו פה את כל הנתונים, ואתם צריכים לתכנן את הכסף באמת מתי הוא נכנס, מתי הוא יוצא, בין אם זה ההוצאות ובין אם זה ההכנסות, פה זה סעיפי הוצאה, הם נמשכים באופן אוטומטי מהגיליון הוצאות. אז מצד אחד אני רוצה להגיד לכם משהו, מצד אחד יש רציונל שתמלאו את הגיליון של התזרים מזומנים, מצד שני אני זה שיבוא ויגיד לכם, שאין דבר יותר נכון, יותר מקצועי ויותר טוב לנהל את התזרים מזומנים שלכם דרך פלטפורמה שזה הייעוד שלה. יש לנו בארץ 2 מרכזיות שזה ביזיבוקס וזה אמיר תזרים מזומנים. למה אני מאוד מאוד ממליץ לנהל את התזרים מזומנים דרך הפלטפורמות האלה? מהסיבה הפשוטה. תזרים מזומנים אמיתי, מדויק, זה תזרים שחי וממומשק עם הבנקים. הגיליון הזה שאתם רואים פה, של התזרים מזומנים, זה גיליון שהוא תכנון התזרים ברמה החודשית, ברמה השנתית, אבל לא ברמה היומית. תזרים אמיתי מנהלים ברמה יומית. היתרון בפלטפורמות האלה שמתממשקות לבנקים שלכם ולכרטיסי האשראי שלכם, וברגע שאתם מנהלים אותה ברמה יומית, זה גם מתעדכן עם הבנק, עם העו"ש, עם הכסף העתידי שעתיד להיכנס. היום גם המערכות האלה מדברות עם המערכת של הרואי חשבון שלכם, ואפשר לנהל שם בעצם את כל הנתונים הפיננסיים שלכם, את ההוצאות, את החשבוניות, וכל מה שנדרש על מנת להיות במעקב מאוד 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 מדוקדק על הכסף.
חבר'ה, תזרים מזומנים, אני יכול להגיד לכם ברמה האישית, זה אולי אחד הדברים הכי חשובים בעסק, במיוחד בדגש על הפיננסים של העסק. חבר'ה, זה הכסף, זה החמצן, זה הלב והריאה. אני ראיתי עסקים מדהימים, עם דוחות, שעל פניו העסק מרוויח באמת מדהים, אבל התזרים מזומנים, המצב בבנק צועק, הצילו, ועסקים קרסו על זה, עסקים נפלו על זה, עסקים טובים נפלו והתרסקו ונסגרו על תזרים מזומנים כושל. אז תבינו ותלמדו את המהות של מה זה בכלל תזרים מזומנים, מה השוני של תזרים מזומנים אל מול דוח רווח הפסד חשבונאי של העסק, אוקיי? איך מנהלים את התזרים מזומנים? למה קריטי וחשוב לנהל תזרים מזומנים דרך פלטפורמה שמתממשקת עם הבנקים ועם כרטיסי האשראי? אני הייתי שם על זה את הדגש אולי הכי גבוה, חברים. כמובן שאני לא יכול על בסיס רגע הדקות האלה להסביר לכם את כל התורה של תזרים מזומנים, ומה זה גם דוח רווח תזרים מזומנים, זה בכלל נושא בפני עצמו. אבל אני חושב שהדבר שהכי חשוב לי בסרטון הזה, שתלמדו לעבוד עם הקובץ. אז אני רוצה להגיד לכם תודה. אם הגעתם עד לכאן, אם הקשבתם, אם שמעתם, אם יישמתם, אני מאוד מקווה שהסברתי לכם את הדברים בצורה פשוטה וניתנת ליישום, ואם לא, ואם יש עדיין עוד שאלות, ויש בעיות, ויש אתגרים, אני שוב אומר, הוואטסאפ שלי נמצא בגיליון הראשון, בגיליון ההסבר, זה וואטסאפ ישיר אליי, אתם מגיעים ישירות אליי, לא למזכירה שלי, לא לעובדים שלי, אז תנצלו את זה, ואני באמת באמת אעשה את כל המאמצים לחזור לכולם, לתת מענה לכולם, כדי שתצליחו, ותהיו מדויקים יותר, ותגדילו את הוודאות העסקית והפיננסית שלכם, ותפחיתו את הסיכונים. אז אני מאחל לכם המשך עשייה טובה, פוריה, מוצלחת, תהיו מחוברים לביזנס שלכם, תהיו בתשוקה, תהיו בסימן קריאה, ושנתראה בשמחות. ביי.